אם אתם רוצים סקין אייקוניק יפה כזה כמו שלי, תעשו סאב ולייק בחמש שניות הקרובות, ולא לשכוח באייטם שופ אמפטי. היי, אוהב אתכם. אז מה הולך אנשים יקרים? כאן מוטי קיי בסרטון נוסף. בסרטון של היום אני אסביר לכם איך להחזיר את הדאבל פאמפ הישן בעונה החדשה. אז בואו תצטרפו אליי לסרטון ויאללה בהצלחה. מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לקריאיטיב ולהכניס את הקוד הבא שאני רושם לכם. הקוד הוא 5668560339334. אתם לוחצים על המפה הזאת ואני אראה לכם איך אתם יכולים לעשות דאבל פאמפ במפה הזאת, וכמובן גם לעשות דאבל פאמפ למפה האישית שלכם, לאיילנד שלכם. אז הצטרפו אליי ובואו נראה איך עושים את זה. אוקיי, אנחנו נכנסים, עושים כמובן סטארט גיים. כמו שאתם אומרים, יש לנו את הדאבל פאמפ. כרגע אני לבד, ואני אראה לכם איך זה עובד בדיוק. אוקיי, כמו שאתם רואים במפה הזאת, יש לנו אשכרה דאבל פאמפ, אנחנו יכולים להילחם כל מול כל חבר. פשוט, 1, 2, 3. בלי הפסקה חבר'ה, דאבל פאמפ. כמה התגעגעתם לזה? ועכשיו אני אראה לכם איך אנחנו הולכים לעשות את זה, כמובן, במפה שלכם. אוקיי חבר'ה, מה שאתם צריכים זה קשוט להיכנס לאיילנד שלכם. פשוט מאוד. ועכשיו אנחנו נעשה את האדיט ואני אסביר לכם איך עושים את זה. אוקיי, מה שאתם צריכים לעשות זה כמובן לפתוח את הטלפון, ללכת לדווייס, לרדת למטה ומתחיל לבחור. אוקיי, עכשיו יש לנו את שלושת הדברים האלה, אנחנו מתחילים. אז אוקיי חברים, בעצם מה שהסברתי לכם, אתם צריכים לעשות צעד אחר צעד. עכשיו אתם יכולים לבנות ואז פשוט להילחם מול חברים, וזה מחליף לכם לבד נשקים. ממש קל, ממש פשוט חבר'ה, להילחם כל מול נשקים. ואנחנו הבאנו את זה כרגע למפה שלי, למפה של מוטי קיי. חברים יקרים, איזה סרטון מטורף, באמת דאבל פאמפ מול כולם תמיד חבר'ה, כמו שאתם רואים. אז חברים יקרים, אם אהבתם אני באמת אשמח שתירשמו כמנו לערוץ עם פעמות, תנו בלייק, תשתפו את זה לחברים, לא ישכוח לעקוב אחרי באינסטגרם שיופיע לכם כאן בתיאור של הסרטון. אוהב אתכם מלא ובהצלחה לכולם.